חבר'ה, מי פה יכול להגיד לי שהוא לא, כשמישהו אומר לו איזה משהו טוב, איזה מחמאה, איזה מילה טובה, הוא לא פתאום, הנשמה שלו מתחילה להתרווח, איזה כיף. באו אליך עכשיו משפחה, אחותך באה, לא יודע מה, הילדים, אמא, איזה אוכל טעים, חבל הזמן. מה קורה לאמא? אתה לובש איזה חולצה יפה, חבר שלך אומר לך, וואה אחי, זה מתאים לך החולצה? יפה לך החולצה, באה לך יפה. מה קורה לך? באמת? תקעו לך. מה, אתה אחרי שיעור, שיעור תורה, רב, אחרי שיעור. איך תגיד לו, רב, אשריך, כבוד הרב, מה זה חיזקת אותי? חזק וברוך. באמת חיזקת אותי. גם רב צריך, זה בן אדם רב, זה לא בן אדם. מה אתם חושבים, זה לא בן אדם? כולנו בני אדם. תחזק, תגיד מילה טובה. גבאי בית כנסת, מתי פונים אליו? אתם יודעים מתי פונים אליו? גבאי של בית כנסת. כשיש בעיות. למה המזגן לא דולק, כבודו? אתה יודע שיש ברז עושה בעיות? השירותים סתומים. מתי אמרת לגבאי? תשמע, רבנו, איך הכיסאות מסודרות יפה. המזגן פועל, איזה סידורים. תודה רבה לך, כבודו. אני פעם אחת, אני לא צדיק, מודה ולא אבוש. פעם אחת אמרתי לאשתי, אחרי שאכלנו איזה משהו שהזמנו, תביא לי את הטלפון שלהם, תקשיבו טוב סיפור. נתנה לי, אמר לי, מה קרה? אמרתי, שנייה, אני אגיד להם תודה. תקשיבו טוב. פעם אחת עשיתי את זה. אני מתקשר. עכשיו, זה מקום שעובד אש. עכשיו, כאילו אני כאילו מדבר איתו ואני מרגיש, אני כאילו רואה מה הוא עושה. אני לא בא לעזר שהיום הילולה שלו, כן? אבל כאילו אני חוזה מה שנקרא, נראה לי מה הוא עושה. אני מדבר איתו ואומר לי, אחי, כן, כן, מה להזמין? כן, מה אתה רוצה להזמין? עכשיו, אני שומע אותו כאילו הוא זורק את הפלאפלים, את העניינים, אתה יודע. אז אני אומר לו, אני לא רוצה להזמין כלום, אני אגיע אליי האוכל, אני רוצה משהו אחר. הוא שמע שאני אומר כבר הגיע אליי האוכל, מה הוא הבין? שלמה התקשרתי? להתלונן. חסר צ'יפס. למה אין חומוס? למה שמתם חריף? זה מה שהוא חשב. אדוני, אני יכול לעזור לך? מה קרה? אני אומר לו, אתה לא יכול לעזור לי, אני צריך את המנהל. אתם יודעים מה קרה לו? אדוני, נפל לו סיגריה. אדוני, אין מנהל. מה אני יכול לעשות? אדוני, תגיד לי. אמרתי לו, תקשיב, אני צריך מנהל. אומר, אבל המנהל לא פה, בוא תגיד לי, אולי אני יכול לעזור לך? אמרתי לו, תקשיב טוב. אני אכלתי את האוכל שלכם. אני רוצה להגיד לך כמה דברים. קודם כל, לא אכלתי בחיים שלי אוכל כזה טעים, טרי, חם ונקי. אני מאמין, אני לא ראיתי אותו באותו רגע, אבל זה המצב שהוא היה באותו רגע. ואז הוא אמר לי ככה, אחי, בשביל זה התקשרת? הוא היה בהלם. אמרתי לו, כן, להגיד לכם תודה רבה. אלא, אחי, השם ישמח אותך. אמרתי לו, גם אותך נשמה תורה, להתראות כל טוב, ניתקתי. לפני שאני מנתק, הוא גם בא לנתק. אתם מכירים את זה שלפני שאתה מנתק אתה מדבר? עוד לא ניתקת, אתה מדבר. זה הסבתות חזקות בזה בדרך כלל. כן, נכון? כפרה עליו, השם ישמח אותו, כפרה עליו, ואז היא מנתקת. אתה שומע אותה כבר רק ברכות. בקיצור, לפני שהוא מנתק את הטלפון, אני שומע אותו, יציק! אחי, אתה לא מאמין איזה טלפון קיבלתי. טין, טין, טין. מה הוא אמר חבר שלו? מה הוא אמר לחבר שלו? תשמע, אחי, קיבלתי פה טלפון שבחיים שלי לא קיבלתי. אני אומר לכם, פעם אחת עשיתי בחיים שלי את זה, ואני מצטער שאני לא עושה את זה יותר. הזמנת פיצה חמה, טריה, עגבניות היו חתוכות יפה, לא, אתה יודע, שמו לך חתיכת עגבניה, חצי עגבניה, לפעמים אתה יודע, מקומות חצי עגבניה שמים לך, אתה אומר, איך אני אוכל את זה? חתכו לך אותה יפה, אתה יודע, אתה, הביאו לך את השווארמה, טעים ככה. לא תתקשר? שלום עליכם, אני יודע שאולי אני לוקח לכם כמה שניות, אני רוצה להגיד לכם דיבור. איזה אוכל טעים יש לכם, השם ישמח אתכם להתראות. לך תדע מה אתה עושה לבן אדם.